החנוכיה הזאת היא בת 80 שנה. שרדה את השואה. בגטו לודז' היה יהודי חסיד בשם ליקובסקי, שאת כל כספו הוא נתן כדי לייצר את החנוכיה הזאת, חנוכיה מכסף, כמו ספרון תהילים קטן. כך היא שרדה את השואה, היא הייתה רוח ליבו כל השואה, במחנות עבודה, איפה שהוא לא עבר. היא נפתחת, ויש פה מכל שמן עם הברגה. פה הוא היה שם את השמן, היה עושה את זה במרגרינה או ממשהו, ויש לה 8 קנים. אני מוציא, יש כאן בריח, שזה גם לניקיון לסידור הפתילות, וכך הייתה נפתחת. 8 קנים, אין שמש, גם מדליק אותה וסובב את הראש, כדי לא ליהנות מהאור של הנרות. חנוכיה למהדרין, על שמן, עם פתילות. כשהיה גומר, היה מקפל, שם חזרה את הבריח, סדר את הפתילות לפעם הבאה, תור הפרחים. החנוכיה המיניאטורית הזאת כאמור הייתה לוח ליבו של הצדיק הגיבור הזה, ועברה איתו את כל המלחמה ביחד. בסך הכל, דיבר בסך הכל מצווה דרבנן, הוא קיים אותה בהידור, אין הידור יותר גדול מזה. ככה היא נסגרת, ספרון תהילים קטן, מיניאטורי, מבהיל, מרגש. זהו.